מה קורה חברים, אנחנו בזה, היום אנחנו בחלק 2 של סייקניק, של אתגר הסייקניק, שלב, עוד פעם, שלב תגיד שלום. שלום. כפי שאתם זוכרים, שלב לא נוחת שם, כפי שאתם זוכרים, אני ושלב פעם קודמת נפח למקום שלישי, זה יהיה סדרה בערוץ עד ששלב אני נביא ווין על 0 קילים. שלב, מה אתה נוחת שם? לבוא לאסוף אותך? אתה עושה הכל בשביל טבע. משהו כזה. נכון, 0 קילים, אני צריך לגרוב את הנשקים. אתה רואה? אתה גאון. אני כבר... אתה מבין, אני רגיל. חברים, הפעם אנחנו ברנק, אני חושב. יש עליי בן אדם. לא, גם פעם קודמת חברים היינו ברנק. יאללה, שלב לבא. לא, עליי! יאללה, שלב עליי! תנהג! אתה נהג! אתה נהג! סבבה. סע! בוא לכאן! אני בא. תגיד, אני צפיתי בסרטונים שלך ושמתי לב ששומעים אותי ממש חלש. לא, כי אם אתה רק לידי אז שומעים אותך חלש. שיט בן אדם. יש כאן בן אדם. אני אעזור לך. וואי. חייבים לעשות כאילו. בוא לשלב! אין מה לעשות, זה המשחק שלב. אנחנו לא נעלה החוצה. חברים, נראה לי שגם אני עושה לכם הגרלה. מה? על אין לך בובי. נכון, אנחנו יודעים. כן. אז החלטתי שאני אעזור לך בערוץ ואני אגרום לאנשים לצפות לך יותר ואני אעשה הגרלה. על איזה הגרלה אתה תעשה? אתה לא יכול להגיב. על 200 שקל. על מה? 200 שקל. סתם 50. 200 מה? אני לא שמעתי. 50 שקלים. עליך, אתה לא תבוא אליהם עד הבית. אתה כן? כל מי שגר בתל אביב או קיצר כל מי ש... עוד לא שלב, אני עושה את ההגרלה רק עוד איזה שבועיים, חכה. נכון, אבל גם אני עושה הגרלה. אתה עושה הגרלה איתי, אבל גם בערוץ שלך. אתה תעשה בערוץ שלך ואני בערוץ שלי, אבל נעשה סרטון משותף. אני רוצה ששנינו נעשה את ההגרלה. כאילו אתה רוצה לחלק לאחד מהצופים שלי? כן. הבנתי. טוב, אבל אל תדאג, אני גם אעשה הגרלה מתישהו לצופים שלך. כי הם אוהבים בטח וימקסטר. קיצר, תשלחו לי בקשת חברות. מה זה הבאג הזה? מה זה נותן לי לחצור? קינגסטוש 160, אתם יכולים לבדוק מצד שמאל למעלה. כתוב לכם מצד שמאל למעלה. למה זה נותן לי לחצוב את זה? שלב, למה זה נותן לי לחצוב את זה? צא מפה. כן, דקה. זה לא נותן לי לחצוב. כי אפשר לחצוב את זה. תסיים האוטובוס. דקה, מה אפשר לחצוב את זה? זה לא נותן לי גם את התקרה. תראה אותי. דקה. נכון, אסור לא! על דפוק, שמה. צ'סט, אני חייב אינפוד. מה יש כאן? עוד ג'טפק, שיט. אני גם לא יכול להרים 2. אני לא יכול להרים 2. וואי, פורטנייט עשו את ההון. נו מהר! חברים, אם נצליח לקחת לשלב, לקחת כולם סאב ולייק.
לא, בכללי אתם לא חייבים לתת טאב ולייק על זה מאוד עוזר לי, זה לא עולה כסף ו... שיט! שוי HP! לא אני רואה. לא, לשעת הלקוח. חברים, כולם סב ולייק, אתם לא חייבים אבל... what the fuck, אני 3 HP. לא יכול שאני סימנתי. אבל אני לא יכול להגיע לשם אחר כך. אין מה לעשות, גם הורדתי כבר את הסימון, אתה לא יכול להגיע לשם. אני לא מרים אותך כאן. הורדת את הסימון. כי אין סיכוי בכללי שאני שורד, אז... כן, יש סיכוי. להרים אותך כאן? כן. אם אתה שורד, אתה סתם שיקרת לי. אתה מבין את זה? לא, אני שורד, אני מתכוון לנצח. למרות שאתה ניצחת על 0 קילום כבר, לא בסרטון. אמנם לא. אמנם לא ב... לעשות קיל בשבילך, רק אם אתה תרים אותי ותסמן את המקום הזה. תקשיב, שני דברים. אחד, המקום הזה זה כאן, והסטורם בדיוק בא לשם. זה לא משנה לי, אנחנו הולכים לשם, אני חייב. לא, יצא מכאן ג'טפק, אני אומר לך. על מה אני תכף איתך שיוצא כאן ג'טפק? בוא. אני הולך לשם. לא משנה לי, אני הולך לשם, אוקיי. יש פה בן אדם. יש פה שתי בני אדם מתקרבים. עליי יש דו. אמרתי לך. וואי, נכון, אנחנו מרן. איך הם... אבל אני לא מבין. לא, חברים, אני נוק. אמרתי לך שאתה צריך לא... אמרתי לך שאתה תבוא איתי, אתה לא הקשבת. אתה רואה, אתה צריך להקשיב לי. כן, צדק, יאללה חברים, עכשיו נשאר רק לצפות בשלב. זו הייתה התוכנית שלי, חסן. אתה לא תגיע לשם. לא, יש כאן מדלון, מברח. אני חייב להגיע לשם. יש פה כספת. היא לא נפתחה. לא נחפש אם יש ליד עלות. מה? לא קרה. גל באמצע סרטון, אבל מה את תדבר? שלב חכה אולי? שלב, כל פעם שנסגר הזון, אז הכספת אולי תיפתח. אז אולי תיפתח הכספת הזאת. לא, עושים כספת לא נפתח. קח את הבניות לעץ. זה רק 4. לא, אתה לא הולך לזה. לא, מה, גם כאן? כן. אני מחכה שזה ייפתח עד הסוף. ואז אני אשים על אלוהות. הנה! אוקיי, זה נפתח. יאללה חברים, שלב מסכן, יש לו 3 אפיקסס ותיבה מיוחדת, אבל הוא לא יכול לקחת נשקים. קח, מדקיט, ביג, ואסור לך את השוטגן. יש, קח את זה, קח, תזרוק את הפיסטול. כן, לא שמתי לב אליו. זרוק את הפיסטול, קח את האינפוז, שים את הפרי פיזי, לא תקשיב, שים את הפרי. אני יודע מה, אני אסמוך עליי, אני שם את כל זה ואז אני לוקח את העין. הייתי מעדיף לשים את הפרי ואז אתה כבר שומר את זה ושם ביגים, אתה מבין? כן, אבל אני רוצה לשמור את הביגים. כי הפיזי גם ממש טוב. הרימו, המדלונים הרימו. עכשיו לך לקארט שלי. נכון. שיט, אני על אונליין. אני הלידר. מתי שהייתי אונליין, שהיית נכנס אליו, רגע, שלב.
לא אמרת שסבתא שלך אצלך? נכון, כאילו, אני ראיתי את המסלול. וגם עזרתי לה לאסוף את המים. כן, ימינה, שלב, ימינה לקארט שלי. לקארט שלך. אתה חייב להגיע, שימי עם פולס אחד. מה אתה עושה? שימי עוד עם פולס אחד. רגע, היית שם פיז על הדרך. יש שם כאן רכב משמאל. שמאל. יופי, כאן ישר. דפוק ספרינט. עכשיו בגללך אני... סליחה. יאללה. לא. זה לא היה קורה אם היית מקשיב לי. נכון. לא. איזה בטח שלא באת? מה זה? מה קרה פה? מגונו כאן. כן, קח את הג'טפק שלי, יופי. מה, אין בו כלום? אין אפילו אחד. מה זה? לא, אוקיי, אתה מחכה שלי. עזוב, נו מהר. אפ. אתה יכול להרים אותי שלב כאן, שים את קיט ותרים אותי כאן. כן. טוב, אז ישר הולך לזון לי יש את הרכב. סבבה? וואי. אבל מה זה רחוק? שים את קיט. שים את קיט. אני מרים אותך ואז מדקיט. בטוח? נכון, זה 10 שניות הרמה. יאללה שלב, טוב שלב. לא, אל תיתן לי את זה. אני טס בסום. אל תיתן לי את זה. אני אביא לך את זה אחר כך. מצאתי כאן מכונית, תבוא. יש לי מכונית, אתה לא זוכר? היא לא תקועה? לא. יופי. אני טס. אני באמת טס לזון. שלב, ראית את חלק 2 של ארפי? לא, יש חלק 2? בלעדיי? שלב, אין מה לעשות. הייתי חייב. אבל למה זה עצבנו אותי? אני לא מבין. מי זה? אבל מי אתה היית? עם ילד שקוראים לו יאנה. אז למה בלעדיי? קוראים לו יאנה תינוק הבכיין. מה עשו כאן? אתה יודע שאתה גם קראת בסרטון? אז יכול להיות... כן. חכו לך את הסרטון, הסאטירה עשה את זה לילדים. יש עליי מדליונים. אני בכלל... תסתכל איפה אני. הייתי בפייט של מדליונים. כאילו הלכתי ללוט של פייט של מדליונים. הנה. למה אבל אתה הולך בחללות? אתה בפייטים כבר. לא אתה, יש לי ליריות. שלב, אני חייב להיות. תקשיב, אנחנו בתיקו. אתה הרמת אותי פעם? שיט! אני באמצע 2 מדליונים. מה אני דף? אפילו שיש פה את המדליונים שנכנס ולוקח את הכדורים. נכון? דקה? אני עושה משהו חכם. 2 מדליונים מתקרבים אליי, שיט! כי הם רוצים להיפגש עם אחד השני. הם מתקרבים גם אליי. כאילו, תסתכל איפה אני. טוב, אני בא לאסוף אותך. לא, יש לך מכונית. מה נראה לך שאני? וואי, מתחיל להיגמר לי הדלק. טוב, אני נכנס. אין כאן אנשים, נכון? שיט, אין כאן גם לוט. אני הולך לרכב. עלה. נו מה לך, אני נוסע מכאן. יופי, לסמן לך לפי דעתי לאן לנסוע? אני נוסע לבית כאן. אני אסגר פה. הנה, אני נוסע לי כאן, מה אתה אומר? או שיבואו לי כאן הרבה אנשים. לא, סע לפה. דקה, עצור פה, בוא נעשה קצת לוט. כן. דקה, הג'טפק שלך? לא רוצה ג'טפק. טוב, נו, בסדר. אני לוקח את הג'טפק, תודה. תודה על ששמרת לי אותו. כן, הכל טוב. צריך מיניז? שמרתי אותו
יש פה מיני אחד, אבל אני... לא, תן, אני שומר מיניזים, אני על 4. על 2, מה? קח מדקיט. תודה. תודה, שלו. אני אומר בוא נטוס עכשיו מכאן. הנה, אני על 6 מיניזים. רגע, שלו, תן לי את הביג כשאני בפנים, סבבה? רגע, אני אשים את המדקיט. קח את הביג. חכה רגע. אתה תנהג, אני בינתיים אשים את הביג. תן את הביג. אין לזה הרבה דלק בכלל. זה מספיק לנסוע. זה מספיק לנסוע לכאן. נכון, אבל אנחנו צריכים את הרכב שלנו אחר כך. איפה הרכב הקודם? באמת, איפה הרכב הקודם? הנה. תן לי לינוקס, סבבה? או שאתה מעדיף. הוא על 24%. חכה לך, תן לי לנהוג. שיט, מה יש מדלן במפה? לא, אסור לנו. סע לשם, אל תדאג. טופ 10. שלב, אני מעט בשיא שלך. כי עוד מעט אנחנו בשיא שלי. שיט. אם אני מגיע לטופ 6, אם אני מגיע לטופ 6, זהו, אני ניצחתי אותך. סתם. מבחינתך, אם אני מגיע לטופ 1, לא, אתה כבר ניצחת על התסכים, אל תשכח. יופי. זה טוב. נכון, יש פה את הדבר הזה. זה טוב שאנחנו לא בזול, זה טוב. הנה, יש כאן מכונית, כן, אני ראיתי אותה כבר. בוא. הנה. לא, תעשה כאן קצת לוט. נתתי בנדג'ים. רגע, יש לך מקום לשמור משהו כי יש כאן ביג. בטח, יש לי 2 מקומות. שמור את הביג. חכה דקה, אני לוקח את הרכב הבלגי. דקה, אני אבדוק אם יש עוד... יש כאן כזה אם אתה רוצה לשמור, עזוב, אל תשמור את זה. שלם, תראה משהו מגניב. תסתכל עליי, סבבה, בוא. איפה אתה? הצופים ראו את המשהו הכי מגניב שהם ראו בחיים. עזוב, עשיתי משהו. השתגעת, תעלה על הרכב. אחלה, יש לו כמה דלק. יש לו הרבה דלק. עכשיו אני צריך לדפוק פה פנייה. וואו! כולם מחיאות כפיים. אני שומע אותך. עכשיו, אנשים, מדלנים. אז בוא נהיה קצת מחוץ לזון, נחכה קצת בסטרום. לא, תקדם. וואי, יש כאן מכונת חיים. אנחנו יכולים לחנוק את המשחק, מה אתה אומר? או שאתה מעדיף שאני אקנה לנו מדקיטים, מה אתה אומר? לקנות מדקיטים, לא, אני קונה מדקיטים. לא יכול. איפה היא? כאן, אתה... לא, שם. דקה, שיט, זה הוריד אותי. וואי, זה לא טוב. קרב בנייה שלב. הם בתוך קרב בנייה? כן, תסתכל. עכשיו ינסו להיכנס לזון. רגע, בוא נחצוב. אני אחצוב קצת. נכון. למה אתה נותן לי לחצוב? יש לי באג. בלי... הנה, לזרוק זה נותן לי. זה נותן לחצוב. שלב, שיא חדש. יש שיא חדש. חכה לי, אני מסדר את זה בהגדרות. תסדר בזון. אנחנו עוד... תסדר בזון. תקשיב, אתה בחיים לא מקשיב לי. יאללה, רק תקבל משחק סופר הרבה. תגיד, למה אתה לא מקשיב לי אף פעם? כי אני טיפש. אמרתי לך, תחליף בזון. גם את זה אתה לא מקשיב לי, תשחק עליי. אני מת. אני לא אחליף הגדרות בכלל עכשיו, כי אז הצופים לא יראו את המשחק, אתה מבין? כן, אז למה אתה בכלל החלפת הגדרות? שכחתי מהצופים. אתה שוכח מהצופים ש... טוב, חכה דקה, אני עוד פעם מחליף הגדרות. אולי אתה כבר לא... נכון. זה למה אתה גם לא הצלחת לחטוף את הדבר שלי.
עכשיו אני מתחבא פה. תסתכל איפה אני. דקה, אני מסדר את ההגדרות. ועכשיו גם הצופים יכולים לקפוץ בי. הנה, רגע. טוג לפיקקס זה כאילו כמה הפיקקס מוריד, כן? רגע, שלב, טוג לפיקקס זה איפה אני יורה? אני חושב כאן. אוקיי. חכה דקה, אני חושב שסידרתי את זה. טופ 2, מה אתה אומר? שלב. סידרתי, כן, הצופים רואים. טוב, יאללה, נהיה בשקט. המדלון קרוב אליך בפצצות. אני יודע, ואת המדקיט האחרון שלי הבאתי לך. אז אני לא יכול לחלוק את המשחק. זהו, עלה על הרכב שלי וקרה. אוי, נכון, אין לך מדקיטים, ולא בטח יש. אתה צולק. חפש אולי כאן מדקיט. הנה, פתח את זה, אולי יש כאן חיים. הנה, שני חיים, יופי. בנדג'ים. שים פיז, לא, שים פיז. עוד בנדג'. לא, תקשיב, הבננה מביאה פחות מהברוקולי, אני חושב, איך שלום. לא, זה אותו דבר. למה אתה הולך לכדורים? שני מביאים 22. הברוקולי מביא 10. פתח את זה, מאחוריך. עזוב. פשוט תהיה כאן באוטו. תראי לקחת אותו. 15 בנדג'ים, רום. תחבא כאן. פתח את זה על הדרך. יופי. תקשיב, אני חונק את המשחק. ואנחנו ברנק. אני עוד לא יכול לראות. נכון, יש לי את זה. לא, אתה לא יכול להרוג אותו. אל תעשה מה שאני עשיתי. אבל במילא אין סיכוי שאני ארוג אותו. כן. לא, גם יש לי את המדליון. חברים, תראו איפה כל המדליונים במפה. זה כאן וזה כאן. וואי, איזה זון. הוא כאן! לא! לא! טוב, חברים, טוב, תשאירו סוף ולייקים אם נהנתם מהסרטון, יאללה ביי.